אל תקראי, אל תקראי. מההתחלה. טוב, אין סבתא ואחות יקרה. חשבנו מה יכול להסב לך אושר והתרגשות, וכדי שציון יום הולדתך יוגש לך באופן מיוחד, וכפי שאת ראויה לו, החלטנו כל בני המשפחה להגות רעיון שיעניק לך הנאה צרופה ליום המיוחד הזה. וכולנו יזמנו ועמדנו מאחוריו בגאווה, אנו בטוחים שהמתנה שתהיה לך, כפי שלמעולם לא ציפית, אוהבים אותך ומצרפים, צרור ברכות חמות, ליום הולדתך, ילדייך, נכדייך ואחייך. Happy birthday to you! ועכשיו? בבקשה. ועכשיו? מה זה? יש לך כרטיס טיסה. מה זה? כרטיס טיסה. לאילת. מה? לבית מלון. אתה שם מחר בבוקר לאילת. לבית מלון. לא הייתי באילת אף פעם. מה? רגע, לא רואים, זה אני אקריא קטן. לך, אני אקריא לך. אני לא רואה כלום. יש לך מחר אימא'לה. באחד ומשהו. אין יש לי לך זמן. טיסה לאילת. אין לי זמן. הכל בסדר, אני הכל עסוקה. מאורגן, הכל מאורגן. את נוחתת באילת, אימא'לה. במלון, אמריקנה, על לינה בארוחת בוקר. באמריקה? אמריקנה. טוב. אמרה, הנה יש לך ארקיע, מטוס ארקיע, אמרה ב-1:45, נחיתה ב-2:35 באילת, והחזרה בשבת. הכל פה אמא? עם זה את ניגשת בבן גוריון, מראה להם הכל ו... יואו. מזל טוב! תודה. תודה טוב, מה כולם בהלם? וואי, נאכל פיצה? תודה. אחרי זה נארגן את התיק. כן, אני אתקשר לגולדי איפה התיק.